בואי, יעל, אנחנו צריכים להוציא את חירות, בואי. רגע. לא. לא, אין לה קול, קררה. ריצה, איזה חיוך. נו. טוב. וואו, מתחילים לראות פה קלה. וואו, תסרוקי. אדם, אני מבינה זאת למה הפרצופים. למה לא? כי תמיד אדם מבריזה. רגע, ואותי את מאפרת או לא? מה זה זמן? אז מה, מי עבר אותי? סליחה. מה? בסדר. זה גם אותי לא? לא, אני הולכת איתה. מה את הולכת לעשות? לא, מה סיפור? לא. לא, אמא, לא. אז לא? too much. מה פתאום? נכון נראה. זה פרסק כזה. זה לא פרסק. מה שיש לי זה הפרסק. טוב, יאללה, תראי, הפרסק שלכם נותן לי כתום, נותן לי ורוד. לא, הוא ורוד. ורוד לא. איך זה היה? שם. של נוח. כל הילדים כבר בבית? הגדולים בבית. לא צריכה לתת את הקפה. יכול להיות. זה ייקח רגע. אני חוזרת כאן. רגע, אני מצלמת סרט. מהבוקר אני מצלמת. תצלמי אותי. מזל טוב לדייר, לרובי. לא. תשאיר איזה שיר יפה, לא? יום הולדת. שיר טוב ומזל טוב, אבל לא נעים לשיר. תשאיר, הכל באישה. לא, מה אני זה אשיר? סרט נשים. יצא הקיץ הזה תלבשי לבן. הקיץ הזה תלבשי לבן. איך את כזה מונית, התארגנתי, מה? לא עשיתי טעויות. תכנסי לי כאן מאמי. טוב, יאללה, ביי. תעשי את המוזיקה. זקנה, חירות, אפרת עם חום, מה זה גבוה? תעשי את המוזיקה. אם יודעים, אין לי כוח לבוא לחתונה, אני לא יכולה לעמוד. מי זה? לאפרת? למי לא. אמרת? אני לא אגיד לך. לאפרת. אמרתי לזה, אני רוצה שהיא תישאר ילדה, אני לא רוצה שהיא תישאר... לא, כי כשהלכתי אותה לבקר, עשתה תסרוקת שאתה יודעת. ככה. היא עושה לה. אז אמרתי לתהילה. רגע, אפשר לעשות גם לליה? אפשר לבקש? או ש... תבואי, תשאירי אותה אצלנו. יש תור. יש תור, היא עושה עכשיו לאפרת ולחירות. אוקיי, אז אחר כך לליה. אצלכם היא תעשה? תגידי, נועה, כמה היא לוקחת את הכל דיסקוטית? אני שואלת כאילו בקטע של ילדות. לא, מה, היא יכולה לעשות לה משהו שהוא כאילו מסובך מבחינתה, כאילו נכון זאת תצרוק מסובכת? סליחה, הודיה. גם מה שהיא עשתה למוריה, אני יכולה להגיד. למוריה? לא לספר סופים משולים. קלה. נוח, עמוד נוח. זהו. מאיימת עליי.
שלי? אהבת את הבחירה של הצבעים. רגע, צילמת אותה עם האיילנר הזה? זה נראה פשוט. תעשי את התמונה של האיילנר? אתה רואה? כן? זה הבבא סאלי? כן, אני באה. רגע, שנייה, ואני... תסתכלי אליי מפה. וואו, איזה כתום. זה לא כתום. זה לשיפוץ איילנרים.